סדר שמח. כל קהילות ישראל מגיעה בהתרגשות ובשמחה לערב החג. מגיעים בבגדים חגיגיים. יהדות קפקז מגיעה בבגדים המסורתיים, עם החרבות והאקדחים, יושבים מסובים על שולחן החג. יהדות אתיופיה מגיעה עם הבגדים המסורתיים. על פני השולחן פרוסים כלי חרס שהם יצקו במו ידיהם. את הכלים של שנה שעברה הם שברו. יהדות טוניסיה, ג'רבה ואלג'יר, בניגוד לקהילות אחרות, את הדלת של הבית הם משאירים סגורה. הם נועלים אותה, וכך גם הם עושים עם התריסים, הם מגיפים את התריסים, הם צאצאים של הנוסים, ועל מנת לשמור על יהדותה, הם היו צריכים לנעול את דלת הבית ולא להזמין ולו אורח אחד. בקהילות אחרות דלת הבית הייתה פתוחה, וזאת הייתה גם הזדמנות לקחת את הילדים ולערב אותם כחלק מהסדר ולהסתכל על הבית כבמת תיאטרון. מלבישים את הילדים בבגדים של עבדים על כתפיהם, שקים כבדים, והם נכנסים ושואלים אותם, מי אתם? מאין באתם? לאן אתם הולכים? והילדים עונים, וכך שומרים על הערנות שלהם למהלך כל החג. את הבצר הירוק משתמשים בו יהדות פרס, הם מכים זה בזה בשירת דיינו. זה גם זכר לכך שהכו ביהודים המצרים, וגם בכך שהשם הכה את המצרים בעשרת המכות, וזה סימן ככה לאותם הצלפות. יהדות עיראק לוקחת את הביצים הקשות ומשחקת לה משחק של זרוע קשה, והם מנסים על ידי השפיצים של הביצה לשבור אחד לרעהו את הביצים. מי שנשארת לו ביצה האחרונה שלא נשברה, הוא זוכה בפרס, הוא יותר שווה אפילו מהפיקומן. צליל המשפחה לוקחים מראה, וממש נותנים ממשות לפסוק חייו אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כל אחד ואחת, אחרי שהם קצת מסדרים את האודם, את האיפור, אומרים, חייו אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ויש אגדות שאומרים להראות עצמו. זה טוב. כי קודם כל אנחנו צריכים לראות את עצמנו, להכיר בנכסים וביכולות שלנו, ולאחר מכן להראות את כוחנו. יהדות אמסטרדם טובלת את האצבע ביין, ולוקחת את הטביעת אצבע עם היין, ומטביעה אותה על אגדת ליל הסדר. ביהדות תימן אין קערת ליל הסדר, כמו שנהוג בקהילות אחרות. כל השולחן הוא קערת ליל הסדר. כל המאכלים פזורים. על פני השולחן פורסה מפה, על כל המאכלים והכוסות. וכל פעם שרוצים לברך על מאכל מסוים על הסדר, מרימים קצת את המפה. ועוד פעם, ועוד ועוד, עד שמתגלה לו שולחן שכולו גדוש בעלים ירוקים. העלים הירוקים האלו מסמנים את ההתחדשות. יש לנו את כוס אליהו הנביא. היא תמיד נראית כאילו הייתה נצחית. מאז ומתמיד היא הייתה חלק מסדר החג, אבל לא. יהדות אשכנז הוסיפה אותה רק במאה ה-15. יהדות טריפולי, טוניסיה וג'רבה ואלג'יר שרים את אחד מי יודע בערבית. ושהם שרים בערבית, הם שרים את שניים מי יודע, לא לוחות הברית, אלא משה ואהרון. חמי זיכרונו לברכה, חיים ברקת, נשאל על ידי אלי אישי, למה? אבל למה אצלנו אומרים אך ורק משה ואהרון ולא כאן, ואנחנו לא אומרים כמו כל היתר שזה לוחות הברית. ואביו ענה לו שמכיוון שלמשה ואהרון היה חלק מאוד משפיע ומכריע ביציאת מצרים, באה היהדות לוב והכניסה אותם כחלק מהאגדה. יהדות ארצות הברית במאה ה-20, באמצע המאה ה-20, מוסיפה לנו עוד כוס. כוס מרים, שהרי היא גם המשולש של אהרון ומשה. שיהיה לנו חג שמח, גדוש במסורות טובות, ושלל מסורות, ומי איתן, אולי תמצאו לכם איזה מסורת שאתם אוהבים, או שתוסיפו לנו כאן בצ'אט עוד מסורות שאתם מכירים. חג שמח!